יואו, ספיישל 420, בתוכנית של ועדת המעקב מאות האמירה, אני מורח מיוחד מתן שרון. מיד מתחילים. יואו, מה קורה? ברוכים הבאים לעוד תוכנית של ועדת המעקב מאות האמירה. אני אותן לא יכול להגיע היום. הוא עכשיו ברגעים אלה ממש פורץ לבית של משפחה מרוקאית מסכנה, מנסה לגנוב להם שאריות מהמימונה. אוקיי. נורא. תהיתי למה אמרת שמשפחה מרוקאית, חשבתי אולי אתה גזען. אה, לא, לא. הוא גזען. הוא מניח שבגלל שהם מרוקאים. אז יש להם מימונה. כן. בכל מקרה, זה לא חשוב אבל. כי אני פה, דן בן ציון, אתם מכירים אותי אולי, אני קומיקאי, אני בפייסבוק ואני אוהב. וויד, בגלל זה אני פה היום. The special 420. תודה על ההתלהבות, מתן. שמחה. אם פה עם האורח שלי, מתן שרון. נכון. אתם מכירים אותו מ-Time Out. אולי. זה יוצר סדרת הרשת מיקרוגל. אכן. ומתן, בואי שאל לך משהו. כן, שאל אותי, תרגיש חופשי. אתה אוהב וויד. אני נודע כמעשן לפעמים. כן, כן, אני מעשן לפעמים. מדי פעם. אני לא עושה וואו וואו תוך כזה. לא עושה וואו וואו? לא, אלא אם זה וויד ממש טוב. אה, כן. ואז וואו וואו. The good shit. וואו וואו. וואו וואו. וואו וואו. וואו וואו. וואו וואו. וואו וואו. אתה ממש שנייה דובר לגליקמן. זהו, הייתי זברו כבר. וואו וואו וואו. תעביר את הג'וינט הדמיוני שלך. תודה. או ג'וינטים אמיתיים, יהיה לנו פה אולי, לא יודע. הבאת? אני לא הבאתי. אני גם לא הבאתי. אין עליי כרגע שזה... אני גם... אתה אומר את זה לשוטר, אבל בוא נראה... כן, אני גם דילר הייתי... היית דילר? כן, בעוונותיי. וואלה, למי היית מוכר? שגרתי בעוונותיי, הייתי דילר. מי הייתי מוכר? לכולם. לברנג'ה. לברנג'ה. לקרן מור. היית מוכר לקרן מור? כן. היית עושה להנחת סלב? לא, כי כולם היו סלב, זה היה המחיר הרגיל. מה היה המחיר הרגיל? כי אני מחפש תמיד, אתה יודע, איזה כיוון. כן, לא, אני סוג של יצאתי מה... זה, אבל לפעמים, אם יש, האמת היא, אני רוצה קצת לדבר על הדברים שיש לי כרגע. כן, בטח. הסטריינס. כן, כן, הזנים, זני הוויד, כן. כן, יש לי כל מיני, זה כאן. למה כל הזנים רשומים אצלך בדף? או, אני אגיד, צריך לזכור את זה, תדע. לא מסודר. יש לי סקנקי מנקי. סקנקי מנקי, יפה, זה טעים. סקנק מאסטר פלקס. אני אוהב את זה. אני אוהב את זה, יש לו גרוב. כן. סקנק אימון. קרוי כמובן על שם מזכ"ל האו"ם לשעבר בנק אימון. אוקיי. קושי סמבו. אני קצת קשה לי עם זה. קצת קשה לי עם זה. סטנלי קושי, כמו סטנלי טוצ'י. פחות עובד. שחקן ידוע. פחות עובד. סטיב קושמי. סטיב קושמי. זן מכוער, זן מכוער לה. עיניים כאלה. עיניים כאלה, בדיוק. אבל גורל לך שחק מעולה. כן. מאושנן סטריט. מאושנן סטריט, אוקיי. וקיפי בן קיפות. קיפי ניטריל. קיפי ניטריל. שהוא ורוד כזה. ורדרד? כן. יפה, יפה, יש אפקט. שלך כזה, שן ורוד. אין עלי כרגע דברים, כמו שאמרתי, אבל אתה יודע איך זה... הזן הכי טוב שאני ישנתי זה פרפל אייזיק הייז. או, וואלה. כן, כן. זן מאוד שחור. מאוד מאוד שחור. כן. מוריד אותך נמוך, אבל עושה לך הכל, אתה שומע, עושה לך הכל פעמונים. פעמונים, כן, וגורם לך להיות סיינטולוג, גם שמעתי. כן, כן, כן. שמעת מעשן יותר מדי. תשמע, weed will do that to you. או, כן, don't tell me about it. Weed is one hell of a drug. או, יאה. אתה התקראת פעם לסיינטולוגיה כאילו? לא, לא אחי, אני לא... שילויים אחד. זה weed. כן. איך לדשות אחרות? כן. 420 היום, כמו שאמרנו, איך אתה אחתך מציין את החג הזה, ידוע גם בכינויו Thanksgiving ו-Puff Puff Pass Over? יפה, יפה, יפה. ג'ונקי בונג. אני, תראה, אני לא מעשן יותר מדי. אני תמיד דואג... מה, אתה זה סחי? אני חושב... זה סחי? כן, טיפה, לפעמים. סחי זה גם... שונה סחי. כן, אתה שונא אותי בגלל זה? גם אם אני מעשן פחות? אני מעשן לא כזה הרבה, ולכן אני חושב שצריך לשמור את האישונים לזמנים נכונים.
תעשן כשטוב לך, כשיש לך זמן פנוי, ולא כשזה בא לחשבון דברים אחרים. מסר לילדים. הזמן שלי פנוי כל הזמן. חוץ מכמובן שאני עושה את ההופעות שלי, אני עושה סטנדאפ, אתה יודע. אתה עושה סטנדאפ מאושן? מאושן? כן. זה שם טוב לסטנדאפ. אני גיליתי שמאוד קשה לי לעשות סטנדאפ אחרי פאף. אחרי פאף. כן. כן. לא, אני חייב. כן, אתה לא חייב? כל הזמן, כל דקה שאתה רואה אותי, אני היי. אני מתוך שינה מהשן אפילו. אתה מתוך שינה מהשן? אני שם ג'וינט ליד המיטה, זה מאוד מסוכן, כי זה יכול להישרף על המיטה, ואני זהיר. ואני ניגש כזה ככה. אתה נוחה כזה. יפה. אני יודע, ככה, חלומות וויד. אני מאמר איכשהו, לא יודע, יש לי תחושה שאתה ישן לבד. כן, כאילו, רגעים אלה, אתה יודע, אני פנוי, אם אתה רוצה להגיד את זה ככה. אוקיי, אתה מחפש מישהי? סוג של לבד. מישהו, אני לא פסל. לא, כן, מחפש מישהי כרגע, בנות, אם אתם שם. אם אתם רוצות. אני רוצה להבהיר שזה סוג של לבד, כי אני כן גר עם אמא שלי. אוקיי. אבל לא באותו חדר. תגיד, אמא שלך יודעת שאתה מעשן? לא, היא לא יודעת כלום, אחי. היא ישנה רוב היום, אני לא שם לב. רוב היום היא ישנה, כן. כמה שעות? רוב שעות. רוב שעות? רוב שעות. אתה יודע כמה שעות יש באמא, מה תגיד? כן, אני לא ממש יודע בדיוק את הישנה, כי אני לא גרת באותו חדר, יש חדר משלה, ואני רואה הרבה גברים יוצאים, נכנסים מהחדר ומשאירים כסף. אז אני מניח שחלק מהזמן יהיה רע בשביל לזיין אותם. אבל... אוקיי, חשבתי שלא מבין מה הולך שם. לא, אני מבין מה הולך שם. אוקיי, טוב. אני לא... אז רגע, אז אם אני מבין נכון, אתה גר בדירה אחת, לבד, עם אמא שלך. עם אמא שלי. סוחר שם סמים לשעבר. לפעמים, כן. ואמא שלך היא זונה. כן. אתה בבסיס מדהים להיות ראפר. כן, לא, אבל כן, בוא נעשה אולי איזה פריסטייל. אולי תעשה פריסטייל, כן. כן, אני ראיתי שעשית פה בתוכנית בפעם הקודמת. לסנטה קלאוס, עשיתי, כן, עשיתי פריסטייל. בוא נעשה איזה שוב. אתה באמת חושב שזה רעיון טוב? כן, זה היה... בוא נעשה את הפריסטייל. אוקיי. אז אני עושה ביטבוקס כמובן. אתה עושה ביטבוקס כמובן? ביטבוקס צרוד נעשה. כן. יו, אני אוהב וויד. כל הזמן מעשן וויד. מעשן את זה תמיד. אפילו שזה מפחיד. כמו שיש שוטרים, אותי הם לא מפחידים. פאק דה פוליס. זה מעולה, זה מעולה טוב. אתה באמת... לקריירת רע. תודה, תודה, כן. אתה באמת, נתן, אתה קצת מעורה בעולם ההיפ-הפ. קצת מעורה בעולם ההיפ-הפ, כמו שרואים מהחולצה. כן, ג'סטין ביבר. ג'יי-בי. כן. אני זוכר שג'סטין ביבר, הוא גם אוהב... הוא גם אוהב את הפאף, פאף, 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 כן. זה בדיוק בפופיק שלי. כן, בדיוק בפופיק שלך. שחת מהפופיק. שחת מהפופיק. אני עושה את זה לפעמים, זה אחלה. אז... סליחה, אני... אתה קצת... קצת רגע. עולם ההיפ-הפ הוא מאוד קשור לעולם הוויד. יש קשר, כן. אפשר לומר שיש כמה ראפרים שאוהבים סמים. סנופ דוק. סנופ דוק. זה השילוב בין דוקטור דרי לסנופ דוק. חשבתי שזה כמו גוגל דוק. לא, כן. אתה יודע, דוקטור דרי. דוקטור דרי, דה קרוניק. לעזור עם סייפריס היל. כן, יש הרבה ראפרים שאוהבים וויד, שבק סמך בישראל. שבק סמך, אונס של מצב רוח. אונס של מצב רוח. אני אוהב לפעמים להשיג לי איזה אונס של מצב רוח. כמה זה אונס? כמה זה אונס? אונס זה אמת מידה אם לא יודע. כן, זה אני יודע, אני לא אידיוט. נכון, כי אתה סוחר סמים. אני סוחר סמים, אני מביא אונס. ואתה יודע. אני יודע. מעשן אותו. אני יודע. אני לא מתאר אם אתה יודע. אני יודע. אתה יודע, אדם? אני יודע. Do you? Do you? Do you? Do. Do, do. אז מה המימון היה עכשיו, אה? כן, מאוד קשור. אני אוהב את המעבר. צריכים לדבר על אקטואלי. אפשר לדבר רק על פורטואני כל הזמן. אבל, אם כבר, אתה יודע, הסטנדאפ שלי, אני מדבר הרבה נושאים בסטנדאפ, לא רק הוויד. יש לי איזשהו סגנון מיוחד משלי. אמיתי, אני אוהב את הטרמות בסטנדאפ, אם אתה רוצה לעשות את זה, הדגמה. אימפרוב? יס אם? כן, סוג של, לא ככה, אבל יותר כאילו, אני מפגש מהקהל, יותר כמו אדיר מילר. אפשר לקרוא לאדיר דילר. אם אתם רוצים. אוקיי, אפשר לא? כי אני מעדיף שלא. אבל בדרך כלל אני שואל את הקהל נושאים. אז זרוקי נושא, אני אעשה את הבדיחה. במבה נוגעת. במבה נוגעת. אתה יודע מתי אני אוהב לאכול במבה נוגעת? מתי? יאי, ושם ווי! אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, בוא נעשה עוד משהו. עוד אחד, עוד נושא. השואה. השואה. אתה יודע מה קרה בשואה?
שרפו יהודים. שרפו יהודים. זה היה נורא. נכון. זה היה מניע בשרוף. מה? אוקיי, אוקיי. אני חושב שהבנתי לאן זה הולך. כן. מס הכנסה. מס הכנסה, אני אוהב להכניס וויד זה בתוך הגוף שלי. אוקיי, בוא נמשיך עם זה. מיומנה, המימונה הייתה השבוע. מיומנה. מיומנה, זה יודע, הם כולם, הם הייתי סוחר של כולם גם. אה, כן? כן, הייתי סוחר של מי, של מי מיומנה. איך הם יושבים על קצב עם... או, הם עם הבנק, הם יושבים בלופ, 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 זה יעשה עם השאר אפקט. ואז דיג'י רדו פשוט ענק. על הבנק, כן. על הבנק. כן. הם לא היו משמשים בכלי נגינה, זה היה הקטע שלהם. רק בבנג. רק בבנג. ואתה יודע, בגוף שלהם דברים כאלה. ובבנג. כן. אוקיי. או, זה גם יכול להיות שם טוב לסטריין. בנג אימון. שם מזכר לאום לשעבר. האם אתה יכול לשאיר אותו בג'ונט? לא. אתה יכול רק בבנג. זה כתוב על השקית, אני כותב, אני מוסיף. אוקיי, חשוב. אז זה מימונה. נכון, המאמר הזה. חייבים לדבר על זה. הקהל רוצה לדעת. וואי, וואי, איזה מנצ'י זה היה לי במימונה. אני לא מרוקאי, אבל הייתי במימונה, וישנתי קצת לפני. מה אכלת במימונה? או, אכלתי הכל. הייתי כל כך ממנש. גם דברים שלא היו במימונה. גם דברים שלא היו אוכל. היית בכלל במימונה או שפשוט הגעת ל-AMPM בטעות? יכול להיות שזה AMPM, אבל העובד היה מרוקאי. אה, אוקיי. אמרתי לו, דיר בחור בטיסדו, אחי, הוא היה כזה יוצא מכאן. תודה שקנית ב-AMPM. עוד בחדשות השבוע, השיער של ביבי, מה קורה איתו, אה? אני אוהב שהוא היה ירוק, אתה יודע למה? למה? ווי, זה ירוק. אה, ווי, נכון. כן. לא יודע, משחק טאקי? הוא משנה צבע כאילו? בינג, בינג. אתה יודע למה? למה? כי הוא אוהב וויד. איך זה קשור? ככה זה לא? איך זה קשור לטאקי? לא עובד ככה. לא, צריך לקשר את זה, נגיד, אם אתה אומר בטאקי כאילו, אחרון בידי, הג'וינט האחרון בידי. אוקיי, אוקיי, רגע, רגע, אני חושב שיש. מחליף כיוון? מחפש כיוון. למה אתה נשק את הג'וינט שלך? ככה אני עושה. זה רטוב. לא, זה טוב ככה, אני אוהב את זה רטוב. אני אוהב את זה לך. אני הולך מפה. לא, לא, תחזור, תחזור. אני רק רוצה גם להגיד, אני לא יודע אם שם דבר, יש לנו פה כיסא נוסף, אני לא יודע אם שם דבר מתן. זה כי יש לנו אורח מיוחד מאוד שהצטרף בהמשך התוכנית, לא כרגע. הוא טוען שהוא מבין גדול מאוד ב-420, אפילו יותר ממני. וואו, מעניין. שאני מפקפק לזה, נשמע לי מפוקפק. מומחה ל-420. אבל אני לא, כן, אני לא... לא זה. עוד בחדשות, כחלון, שר האוצר, הוא... כן, נשנת קצת לפני התוכנית, אה? ראשים, ראשים, ראשים. או, יא. עשיתי בנק אימון. אני כל כך מוריד הרבה ראשים, קוראים לי גיליוטינה. בום. בום. בום, אני חושב שזה שורת ראפ. כן, אני חושב שזה מה שמתחיל עם גיליוטינה, אבל... מרטינה, נברטילובה. או, זה טוב. רפרנס עדכני משנות ה-90. כן, זה משחקני טניס, לא? אז מפיל ראשים קוראים לגיליוטינה. מכה במחבט, כמו מרטילובה. עכשיו אני צריך לחשוב על מה מכה במחבט, זה מצורה מטאפורית. אז כחלון, הוא עושה סיבסוד הצהרונים. מה עם סיבסוד לוויד, אחי? תראה, בוא נתחיל ב... אוקיי, אל תגיד אף פעם צהרונים, ואז תעשה... כי זה נראה כאילו אתה נשק זין של ילד קטן. זה, אמרו לי את זה בעבר, אמרו לי בעבר שהתנועה הזאת נראית ככה. תעשה רגע. כן, כן, אתה נשק ברכות, זה כאילו אתה אבא ואתה בא להרדים את הילד שלך, ואתה בא ומנשק... מתן, למה שאתה עושה דבר כזה? ככה מנשק את הפין שלו. איך, לא. מנשק פינים. אני לא, אני לא מנשק. זה הסטריין, מנשק פינים. מנשק פינים? מנשק פינים. כן, זה סטריין של... של וויד. של וויד. מיי וויד. מה עוד? הכנרת, אה? מה אתה חושב על זה? כולם מתים בכנרת. אוי, לא, זה לא מצחיק. איך יכול להיות שאנחנו בבצורת ועדיין מתים שם? נכון. לא אמורים להיות איזה אלף איים שם שנוצרים כל הזמן? כן. אלף איים, זה רוטף כזה. של וויד! לא. אני אוהב, אם יש לך מנצ'יז, אתה לוקח כזה צ'יפ של מקדונלדס, אני אבא, אני מעלה. אתה אומנם בשלב שאתה מרגיש מחויבות לחבר את זה? כן. אתה בכיוון אחר, אתה משתובב. אני מעבר. אוקיי, בואי נעשה את השיטה שלך. נגיד, לא יודע, אופנוע. אופנוע? כן. אני יכול לראות את האגזוז. של וויד! אוקיי, נראה כאילו כמעט הלכת להגיד משהו שקשור. אבל זה בדיוק העניין, אתה מטעה. באמצע. אוקיי, אתה מטעה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני לומד אותך עוד, דן, אתה עוד תלמד את זה. אוקיי, אוקיי, שים גיטרות.
של וויד. אני חושב שהגיע הזמן סרטון, נכון? אז זה סרטון שהכין לנו חבר של התוכנית, אליהו הנביא, שמעת עליו? כן, אני חושב שכן. השבוע שעבר היה פסח, הוא רוצה להכין איזה סרטון, בכל מקרה, השבוע שעבר לא היה תוכנית, אז נראה את זה השבוע. הוא לא חובב וויד גדול. הוא כן, באופן מפתיע, זה מדבר על זה בקליפ. בוא נראה, הוא הכין קליפ ראפ, קליפ היפ-הופ, כמו שאתה אוהב, בוא נסתכל. יו יו. לא קוראים לי אליהו ואני נביא, רוצים מתנות טוב אני לא מביא, אני רק אבוא לכם לבית ואשתה לכם את היין, אבוא לבת שלכם ואראה לה את הזין. כן קוראים לי אליהו הזכור לטוב, אני אשאיר אתכם עמוק בחרה כמו איוב. באתי להגיד תעשיית הרבי זבל, אני אוכל MC's כמו שכלבים אכלו איזבל. לוקח לכם את הקמח, לוקח את הצפחת, ואם יש לכם בעיה אז תאכלו לי את התחת. אוהב כוסיות, שונא צידונים, הופך לנח למגניב, לא כמו חידונים. אבשלום קור, תיכנס לי לחור, אני מביא את החום עם כרכרה ובלי שור. לא זה מרכבה שעולה באש, אני מדליק מזה ג'וינטים, כן אני מחשש, כן אני מגשש, מחפש בחורות, אני נביא מביא בהם, מנבא בשורות. הגבר גבר של התנ"ך עשוי ללא חת, וזה יותר מדוד, זה יותר גדול מגוליית. דבורה הנביאה, יש לי רומן, מוצא לי נקודת הג'י כמו אפיקומן, יותר טוב מכל נביא אחר, כן מכל אחד. אליהו גלעדי, השליט של גלעד, אליהו התשבי, התשבי מתוקה, תחיזיין אותך בפסח ואגמור בחנוכה. הרגתי את איזבל, הרגתי את אחיו, אני מכיר יותר זונות מרחב. אני בא הלילה ואני מבטיח, אני יותר חשוב מביאת המשיח. מגיע לשולחן ועוזב במהרה, השמיים המדרפאקרס בסערה. יאה, חג פסח שמח מדרפאקרס, אליהו הנביא אאוט. וחזרנו, איתנו פה, וואו, יאה, כן, זה ראפ מגניב. איתנו פה אורח מיוחד, זה הספיישל 420, אם אתם לא מעודכנים, אני פה עם מתן שרון, אני דן מציון, אני קומיקאי, אני מאוד אוהב וויד, אבל יש פה מישהו שאומר שהוא מומחה יותר גדול ב-420, אפילו ממני. בהחלט, בהחלט. שלום, מה השם שלך שוב? רודולף האס. רודולף האס, וואו, זה שם אקזוטי. מגרמניה. מגרמניה. ארץ הטובה ביותר, אני בטוח שתסכים איתי. בארץ די טובה, מה אתה חושב, מתן? לא הייתי עדיין. לא היית עדיין. אבותיי היו, אבל לא סיימו שם טוב. אוקיי, אוקיי, מעניין. באמת, זה מסקרן מאוד. אוקיי, אז אתה באת פה מגרמניה בעצם לדבר איתנו על וויד? לא, באתי לדבר איתכם על ה-20 לאפריל. כן, 20 באפריל, 4-20, 420, בלייזיט. בדיוק, כן. כן. ואני לא יודע בדיוק למה אתה מתכוון, אבל אני התכוונתי למשמעות האמיתית של ה-20 באפריל. כן, כן, שזה? היום הולדת הכי חשובה שיש. כמובן. מי אם לא... אוקיי, שאתה אמרת, אני רוצה לבוא ספיישל 20 באפריל שלך, לדבר על ה-20 באפריל, אתה התכוונת... מה עוד יש ב-20 באפריל שיכול פוטנציאלית להיות יותר חשוב מזה? אז אתה היית מגדיר את עצמך כסוג של נאצי. לא, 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 לא. אוקיי, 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 אוקיי. נאו-נאצי. זה שונה לחלוטין. כן, כן, זה יותר חדשני כזה. מה החידוש? מה השונה? מה הנאו? שני דברים מאוד מאוד שונים. הגיעו לדברים על נאו, אגב, הולכים את המטריקס? וואו, איזה סרט, אה? אני מאוד אהבתי. היה עניין חשוב שם של לקחו כדורים. היו צריכים לבחור כדור, כן, כן. כדור כחול, כדור אדום. נכון. הכדור האדום זה אחד מהמטאפורות שאנחנו אומרים בנאו-נאציזם, הכדור האדום. הכדור האדום. זה הכדור שאתה לוקח כדי להבין שלמעשה היהודים שולטים במדיה ובעולם. וצריך להפיל אותם ולהחליף בארץ. אני הייתי אומר כאילו שהוא היה מציע לי כאילו מורפיוס שני ג'וינטים, והיה אחד מהם אדום ואחד כחול. ומה היית מעשן מהם? אני לא יודע, לא זוכר מה קורה בסרט. איזה סוג של ג'וינטים? כאילו, כשאתה לוקח יד של מישהו ואתה מפרק לשני חלקים? אתה ממש לא מבין, כאילו, מה אנחנו מדברים, אוקיי. אין לך איזה פאף להביא לו? אין לי, אפשר לי את כל הסקנק אימון ב... אני חושב שאם הנאו-נאצים היו מעשנים קצת וויד, הם היו משתכנים. קצת וויד.
אתה יודע של... הוא חזר לכם את השיער כזה, אתה יודע? תודה רבה. לא לגן בשיער של נאונת, זה לא שמעת. אני רוצה לספר לך, אם אתה מדבר על מריחואנה. כן. היטלר היה אחד האנשים שהכי דחפו את השימוש במריחואנה באופן רפואי. או, אוקיי. הוא ניסה לדאוג לזה שהארים, כשכואב להם, הם יוכלו לנוח. אוקיי. וזה עזר להם לנוח. זה עזר okay. להם? כן. כי זה לא עזר להם כל כך, לא בחורף הרוסי. אני יודע, אני רוצה להעיר הערה. כן. בום! כן, לא. יחסית לניאו-נאצי, אתה נראה מאוד לא ארי, אני חייב לציין. אתה גם די עדיף יחסית לניאו-נאצי. לא, זה אני מצפה מהם, אבל כאילו... זה ההבדל בין הנאצי לניאו-נאצי, הניאו-נאצי עדיף. אם אני יכול להגיד את זה בקצת בוטות, יש לך... אף מאוד גדול בסוג של... אני יכול גם להסביר לך בדיוק למה. אוקיי, אוקיי. זה ביני לבינך, כן? זה לא... לא, לא זה... רק שלושתנו פה... אף אחד לא רואה התוכנית, בסדר. מצוין. אז אני למעשה עשיתי קוסמטיק סרג'רי. אוקיי. כדי להיראות יותר כמו יהודי. כדי שאני אוכל להסתנן. בדיוק, בין היהודים. זה למדת עברית גם. אתה כמובן... עכשיו אתה עובד להוריד את המפתח. אתה יכול לנסות שנייה אחת בלי מפתח? אני יכול אולי לנסות. וואו! זה היה די טוב. טוב, אני... וואו, יש לנו כאן רעיון עם תא רדום של ניאו-נאצים, אבל אנחנו חייבים לסיים את התוכנית, התוכנית נגמרה. ה-420 שמח לכולם, אם אתם חולגים על זה מהסיבות של הוויד או מהסיבות... לא, אם הסיבות האחרות, זה פחות... פחות. פחות טוב. Happy birthday to Jules. זה היה רעיון ממש רע, התוכנית הזאת. Happy birthday to Jules. כן, בואו נסיים את זה עם קצת נשק. לא, אני לא...